שמך? שמי סמדר. מתי נולדת? נולדתי ב-1977, גדלתי בקריית שמונה והתחנכתי בעיר, ואני גרה בה עד היום. באיזה תחום התעניינת בילדותך? בילדותי דברים שמאוד התעניינתי בהם היו ריקוד, שירה, מאוד אהבתי ליצור, תחום האומנות. תחום האומנות, כן. אילו אירועים בילדותך השפיעו על חייך? אירועים בילדותי שהשפיעו על חיי, זכור לי מאוד שנולד אחי הצעיר במשפחה. נולד בהפרש של 10 שנים ממני, והייתי בשבילו ממש כאם. אני חושבת שהקשר הזה תרם לנו המון, ועד היום הקשר בינינו הוא מאוד חזק ורגשי. היום הוא כבר בן 23, בוגר, מטייל בדרום אמריקה. יש איזה אירוע בצבא שהשפיע על חייך? לא, השירות הצבאי שלי עבר בצורה חווייתית מאוד נעימה. שירתתי בחיל האוויר, מאוד נהניתי מהשירות הצבאי שלי, וזה תרם מאוד לבגרות הנפשית שלי. חישל אותי מאוד. איפה את עובדת? כיום אני מורה בבית ספר עלי גבעה, אני מחנכת כיתה ה', בעבר חינכתי כיתות א'-ב'. האם את נהנית בעבודתך? מאוד. עבודה עם ילדים זו עבודה שממלאת אותך, ממלאה אותך, נותנת לך המון סיפוק. יש הרבה רגעים שהם לא פשוטים, אבל יחד עם זאת אתה רואה את התוצאות ואת הצמיחה של הילדים, וזה מלווה אותך. למה בחרת בעבודה הזאת? תמיד אני חושבת שלאורך כל החיים שלי נמשכתי מאוד לכל מה שקשור להכוונה והדרכה, וזה איזשהו צורך פנימי שלי ללוות ולהעצים. זה חלק מהאישיות שלי, לא הייתי בוחרת בשום מקצוע אחר. תודה רבה לך. תודה גם לך, שמחתי.